בכבוד. אדם בעיקר בל יבין נמשל כבהמות נדמו. ייתכן להיות אצל האדם הון רב ואינו יודע מזה ואינו שומר עצמו מלאבדו. הנה חכמים זיכרונם וברכה אמרו, לעולם יקדים אדם שלום לחברו ואפילו לעובד כוכבים ומזלות. גמרא בברכות יוד זן. והוא מידת דרך ארץ וזוכה הרבה עולם הבא על ידי זה, ותמון בקדימת שלום אוצרות מלאים כל טוב. וייתכן שאדם לא יקדים שלום לחברו בשוק ואפילו ליהודי, נמצא שמאבד הזדמנות קלה לקנות עולם הבא. וזהו הביאור, אדם בעיקר בל יבין נמשל כבהמות נדמו. יש אצלו יקר והוא לא יבין כבהמות נדמו. זאת אומרת, דבר הכי פשוט, הכי קל, להקדים שלום לחברו ואפילו לגוי, יש בזה עולם הבא גדול ואוצרות מלאים כל טוב. ואדם שלא מקדים שלום לחברו מאבד הזדמנות קלה לקנות עולם הבא, ולכן הוא בעיקר ולא יבין ונמשל לבהמות נדמו. כתב הרמב"ן בסוף פרשת בו, וזה לשונו, מעט היות עבודה זרה בעולם החלו הדעות להשתבש באמונה, מהם כופרים בעיקר ומהם מכחישים בידיעתו הפרטית. וכאשר ירצה האלוהים בעדה או ביחיד ויעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו, יתברר לכל ביטול הדעות האלה. אז מה אומר פה הרמב"ן? מעט שהיה עבודה זרה בעולם, הדעות התחילו להשתבש באמונה. כל פעם שיוצא איזה דבר חדש, זר ומוזר, יש אנשים שנמשכים. עבודה זרה זה דבר מאוד טיפשי. אתה בונה בעצמך פסל, משתחווה לו וקורא לו אלוהים שלך, אבא שלך, סבתא שלך, דודה שלך, איך אתה עושה כזה דבר? אתה בראת אותו. אתה עשית אותו. אבל זהו, ככה זה העולם. אז החלו הדעות להשתבש באמונה עד שמהם כופרים בעיקר, בכלל לא מאמינים שיש אלוקים. מהם שמכחישים בידיעתו הפרטית, אומרים יש אלוקים, אבל אין לו ידיעה פרטית על כל אחד. הוא ברא, מסתלק מן העולם, לא מעניין אותו כבר, הוא לא יודע מה קורה פה. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה בעדה, או ביחיד, נגיד עדת ישראל, אם הם ראויים, או יחיד שהוא צדיק, הקדוש ברוך הוא רוצה בעדה או ביחיד, יעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו, אז מתברר ביטול כל הדעות האלה. לדוגמה, הנס הזה שנתפרסם באחרונה, נס כחוט השערה, שהיה ילד בבית החולים במצב מסוכן מאוד, עד שהרופאים אמרו שאתם צריכים לקבל את הבשורה יותר גרועה. זהו. כי יש לו חיידק אלים בנוסף לזה שיש כבר שיתוק ביד וכל מיני דברים. ילד בן שנה ושבעה חודשים. וההורים לא ידעו מה לעשות.
הגיעו לפה, התחננו ובכו. יש מזה סרטון עכשיו שרואים. ואחרי כל זה, התניתי תנאים, מה הם צריכים לעשות. שהאישה תחסה את צערותיה לגמרי. וצניעות גמורה, והיום לעשות את זה, זה היה בלילה. עכשיו לרוץ לבני ברק לקנות את הכל ולהלביש. ואז הם עשו. למחרת שאלנו מה קורה, אמרו שיש שיפור קל. אז אמרתי לי, יעקב, תקשיב, לפי מה שאני מבין, היא לא כיסתה את השערות לגמרי. תבקש שיצלמו אותה מיד עכשיו שם בבית חולים מכינרת. צילמו, ומה אנחנו רואים? שהיא שמה על השערות חתיכת בת באמצע. אז הוא שוחח איתה שוב פעם ואמר לה, זה לא יעבוד שום דבר אם לא תעשי מה שהרב אמר, בדיוק 100% כיסוי של כל השערות. אם לא תעשי כך, לא יועיל. וכשאני התניתי איתה זה שאת הולכת ככה לעולם, לעולם, ובזה זה תלוי. ועד שהסכימה והתרצתה, אז אחר כך כיסתה את הראש, וברוך השם, השיפור חל, והילד יצא מבית חולים, ועברי לגמרי לחלוטין, מה שמחה גדולה. אז רואים את זה בסרטון הזה, אז רואים שיש מופת, לרופאים אין מה לעשות. מכינים את ההורים לגרוע מכל, אין להם מה לעשות. ופתאום הכל משתנה, איך משתנה? מופת. מה קשור כיסוי ראש וצניעות לכאורה לילד? אלא אמרתי לה, בזכות שתחסי את גופך, יתרפא גופו של בנך. זה מופת. כי כך אומר הרמב"ן, מה הקשר בין זה שאתה מניח תפילין שירדו גשמים, או אתה מתעטף בטלית שיהיה כך וכך, מה הקשר? זה מופתים שהקדוש ברוך הוא עושה בארץ, להראות שיש לו ידיעה והשגחה על הברואים. כי מי שמע? מי ראה שכיסתה את הגוף שלה? מי ראה? מי שמע? מי החיידק? אז רואים שיש מופת בארץ. מה זה עושה? זה מבטל את כל האמונות השליליות, כל הכופרים. זה גם מבטל את ש"ס לחלוטין. כי הרי אם הם צודקים, ואני כבר לא נמצא בכלל וכולי, אז איך השם ממשיך לעזור לי לעשות ניסים ומופתים כאלה? אצלהם לא מוצאים דבר כזה. מרוב שהם צדיקים, הם מעל הטבע. הם בכלל לא מתעסקים בטבע. פוליטיקה זה מעל הטבע, זה מעל התורה, מעל הכל. אז אצלהם זה ממש עץ ואבן. אתה יכול לבקש ממנו ברכה, זה לא פועל כלום. אולי הפוך. ואיך זה יכול להיות שבן אדם שכולם יוצאים נגדו, הקדוש ברוך הוא ממשיך לחזק את ידיו, לתת לו להחזיר בתשובה, לתת לו לעשות ניסים, מופתים כאלה דרכו, באמצעותו, בעזרתו. מה זה? למה שהוא יעשה את זה? זה מכחיש את כל האמונות, התפלות והשטויות שמאמינים בעצמם. הוא בעבור כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה אותו מופת בכל דור לעיני כל רשע כופר. יצווה אותנו שנעשה תמיד זיכרון אשר ראו עינינו ונעתיק הדבר אל בנינו ובניהם לבניהם. אבל יש כאלה שלא מאמינים בכלל באותו מופת, כמו רובי. שאמנון יצחק ניצל על ידי שקיבלנו תענית 40 יום, חיו יחיה. אז הוא קרא לזה כישוף, כי הוא לא מאמין שיכול להיות אותו מופת. אם הוא היה מאמין שיכול להיות אותו מופת, למה יחיש? למה יחיש? ישמח שיש דברים כאלה בעולם. ואחרי כמה דקות הוא אומר, אני אמרתי כישוף, אני אמרתי כישוף. גם משקר, ויומן כי סופר. וזה נקרא בעיני הרבים ראש ישיבה. איזה מין דבר זה?
רק הם לא מסוגלים לעשות כזה דבר, הם לא מאמינים, כי מה שהם לא מסוגלים, אז לא ייתכן שיהיה, כי רק מה שהם עושים זה מה שייתכן. ממשיך רמב"ן, הקונה מזוזה בזוז אחד, וקבעה בפתחו, ונתכוון בעניינה, כבר הודה בחידוש העולם, ובידיעת הבורא מהשגחתו וגם בנבואה, והאמין בכל פינות התורה. לפיכך אמרו הווי זהיר במצווה קלה כבחמורה, שכולן חמודות וחביבות מאוד. אז מי שקובע מזוזה בפתחו אבל גם מתכוון בעניינה, הוא יודע מה המטרה ולמה שמים מזוזה, אז כבר הודע בחידוש העולם, כי הבורא יתברך אמר לעם ישראל כשהוא פסח מעל בתיהם לשים דם על המשקוף כדי שלא ייפגעו במצרים. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא משגיח על העולם, יודע באיזה בית נמצאים ישראל, באיזה מקום הגויים, ומכה את המצרים ולא מכה את היהודים. אז קודם כל ברור שמי שעושה זאת הוא מחדש העולם, כי הוא שולט על כל הברואים, והוא שנתן את עשרת המכות שבהם הוכחה שהוא שולט בכל הבריאה. אז מי ששם וקובע את המזוזה להתכוון בעניינה, הוא כבר מודה בחידוש העולם, בידיעת הבורא ובהשגחתו וגם בנבואה, והאמין בכל פינות התורה. לכן הזהירו אותנו חכמים, וזהיר במצווה קלה כבחמורה. מה זה? אתה קונה בזוז, בגרושים, אתה קונה מזוזה ושם אותה. אז זה מצווה קלה, קל מאוד לקיים אותה. אבל תהיה זהיר, בקלה כבחמורה, כי כולן חמודות וחביבות מאוד. ועוד מוסיף הרמב"ן, בכוונת בתי כנסיות, בזכות תפילת הרבים, זהו שיהיה לבני האדם מקום שיתקבצו ויודו לאל שבראם והמציאם, ויפרסמו זה, יאמרו לפניו בריותיך אנחנו. למה בכלל באים את כנסת? למה צריך תפילת הרבים? אומר הרמב"ן, הכוונה של בתי כנסיות וזכות תפילת הרבים זה שיהיה לבני האדם מקום שיתקבצו ויודו לאל שבראם והמציאם, ויפרסמו זה. איך יהיה פרסום? ברבים, כל אחד משמיע, זה מתפרסם, ויאמרו לפניו בריותיך אנחנו. עד כאן דברי הרמב"ן. מבואר מדבריו הקדושים שהקונה מזוזה אחת וקבע בכוונה נכונה, הרי הוא מודה בחידוש העולם ובהשגחה ובכל התורה כולה, ואם אינו מנצל הזדמנות זו הרי איבד הזדמנות לזכות להיות מודה לאמונה ולכל התורה. אז ראינו קודם שאם אדם לא מקדים שלום לחברו הוא מפסיד הרבה מהעולם הבא, וראינו פה עכשיו שמי שלא קונה מזוזה וקובע אותה מפסיד שוב פעם הזדמנות גדולה להיות מודל האמונה ולכל התורה. ועוד יש חידוש גדול בדברי הרמב"ן שהוא מקיף את כל הבריאה כולה, מה שכתב בכוונת בתי כנסיות, שיהיה מקום שיתקבצו רבים ויפרסמו בריאותיך אנחנו.
מכאן לומדים יסוד גדול, שבלי פרסום אין ערך הראוי לשום דבר, ורק על ידי פרסום אפשר להעריך. ואפילו מה שאדם יודע אינו ידיעה גמורה עד שיהיה בפרסום. אז קודם כל לפרסם את השם בכל מה שאפשר. עכשיו אם השם עשה מופת, צריך לפרסם את הדבר. למה? כי אפילו מה שאדם יודע אינו ידיעה גמורה עד שיהיה בפרסום. אם נשאל אתכם אם אתם מאמינים בשם, כולכם תגידו כן. אתם מאמינים שאפשר שיהיה אוטו מופת? אתם תגידו כן. אתם מאמינים שפלוני יש לו זכות לעשות אוטו מופתים בעזרת השם וסייעתא דשמיא? אתם תגידו כן. אבל אם תראו עוד מעשה אחד, איך תתרשמו יותר ממה שהיה קודם? מה קרה? זה מה שכתוב, שאפילו מה שאדם יודע אינו ידיעה גמורה עד שיהיה בפרסום. כל פעם אדם יכול להתפעל מחדש יותר ממה שהתפעל עד היום. למה? כי ידיעה בלא פרסום זה לא כמו ידיעה לאחר פרסום. הלאה, כתוב למה תספר באוזני בנך ובן בנך, ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. הנה כתוב מפורש, הפסוק נאמר כאן בדילוג קצת, אבל כתוב למען תספר באוזני בנך ובן בנך. מה זה תספר? פרסום. כל אחד צריך לפרסם לבנים, לבנות, למשפחה, לכולם, לפרסם. תספר באוזני בנך ובן בנך. את מה? את אותותיי אשר שמתי בם. זה כבר היה, אבל אתה תמשיך לפרסם את זה. כל הזמן להעביר את הפרסום מעלה, מעלה, מעלה. ועל ידי זה וידעתם כי אני אדוני. מה, הם לא ידעו? ידעו, אומר, אבל זה לא אותה ידיעה. אחרי הפרסום זה ידיעה אחרת לגמרי. אז לא רק שאתה תתפעל ממה שאתה ראית וצפית, תפרסם את זה הלאה. צריך לפרסם את השם. זאת אומרת, השם לא זנח את עמו גם בדור הזה האחרון. ורואים אותות ומופתים. מוכח מכאן דברי הרמב"ן, שיסוד קניין אמונה הוא רק על ידי פרסום. וכל שיש פרסום יותר גדול, אפשר לקנות אמונה בקניין גמור, שלא תהיה ידיעה שטחית ומושכל ראשון. רק ידיעה מגיעה עד הלב. ידיעה בלי פרסום היא יכולה להיות מושכל ראשון. אבל ידיעה עם פרסום היא מתיישבת בליבו של אדם. יש לו חותמת, ראיה ברורה. ולכן הוצרכו הרבה מופתים. אפשר היה לתת מכת בכורות אחת ולסיים את הסיפור? לא, צריך הרבה מופתים. כי קניית האמונה היא בריבוי המופתים. דעים כל עוד ומופת מתוסף פרסום יותר, ואז ממילא האמונה מתחזקת. לכן כתוב בהמשך על הים, ויאמינו באדוני. מה זה ויאמינו? כבר כתוב ויאמן העם עוד במצרים. אז מה זה ויאמינו? כי כל דבר שנעשה בפרסום זה מחזק עוד יותר את האמונה. אז כיוון שכבר האמינו במצרים, מה נתוסף על הים? אלא שעל הים היו מכות הרבה יותר ממה שהיו במצרים. ואם כן הפרסום יותר, וממילא נתוסף להם באמונה. זהו שכתוב ויאמינו באדוני, הפירוש שקנו מדרגות חדשות באמונה.
כבר אמרנו שאנחנו כל יום מפרסמים. הנה, עכשיו סיימנו תפילת שחרית, ואמרנו, אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן והוא וחביב ונחמד ונעים ונורא ונתקתם, מה זה? כל בוקר צריך לחזור עוד פעם, אמת ויציב ונכון וקיים. ובערב, אמת ואמונה וכל זאת קיים עלינו, קיים עלינו, לפי הנוסחאות. למה צריך להגיד כל פעם? אמת ואמונה. ולחזור על מה שהיה, יציאת מצרים, וענו, ושרו, ואמרו, ויאמינו, וכו'. למה צריך להגיד? פרסום, עומדים כולם ביחד, מתקבצים בבית הכנסיות, ואומרים, אנחנו בריאותיך. אתה בראתנו, אתה הוצאתנו מן האפס הגמור. סליחה. אז יש עניין כל הזמן בריבוי הפרסום, האמונה משתרשת בליבו של אדם. מצווה לפרסם מעשה אמונה. ואותות ומופתים. עוד דוגמה, מצוות נר חנוכה. צריך להדליק אותה על פתח הבית בחוץ. כי נר חנוכה הוא לזכר הניסים שעשה לנו השם יתברך. ואנחנו צריכים לקבוע בליבנו כשהוא מנהיג את עולמו ועושה בעולמו כרצונו. והשם נתן רבים ביד מעטים וגיבורים ביד חלשים, וקבעו את שמונת ימי חנוכה להודות ולהלל. אלה ימים שקולטים וקונים אמונה. לכן תקנו להדליק על פתח הבית בפומבי, כדי שיהיה בפרסום. כי כל משהו בפרסום נקנה את האמונה יותר. אז מצווה גדולה מאוד לפרסם ניסים, מופתים, מעשים שמחזקים את האמונה. מצווה גדולה מאוד. עוד מצינו במסכת מגילה ג' שמבטלים תלמוד תורה לקרוא מגילה. ומבואר בפוסקים שאפילו חבורה לומדים ביחד מבטלים לימודם ללך לבית הכנסת לשמוע המגילה. שבבית הכנסת יש רוב עם וממילא זה פרסום יותר. דמקרא מגילה ומשום פרסום הניסה, לזכור את הניסים שנעשו בימי מרדכי ואסתר. ולכן, כל שיש פרסום יותר, הרי זה מצווה מן המובחר. ומבטלין תלמוד תורה בשבילה. דייסוד ודאמונה נקנית על ידי פרסום. אתם שומעים? נבטל תורה, לקרוא מגילה, ברוב עם, משום הפרסום שבזה קונים אמונה. כל שומר תורה ומצוות יודע שיש בורא עולם והוא יתברך מנהיג את עולמו, ושום דבר לא נעשה בלא ציוויו ורצונו. וידוע שצדיקים פועלים הרבה עניינים למעלה מדרך הטבע. עוד פעם, מי ששומר תורה ומצוות יודע, חוץ מהשסניקים, שיש בורא לעולם ומנהיג את עולמו, ושום דבר לא נעשה בלא ציוויו ורצונו, ולכן ידוע שהצדיקים פועלים הרבה עניינים למעלה מדרך הטבע. זה לא מאמין עם השסניקים. כמו הגאון בזמנו, וכמו החפץ חיים, שעשו מופתים וניסים. אז אם כן, מדוע רפויה האמונה בידינו? אלא הביאור הוא משום דשורה רוח כפירה בעולם, ורוח פוליטיקה. וממילא חסר לנו הפרסום, יש רק פרסום לדור רעי בכל המודעות.
אז ממילא מפרסמים את הכפירה. וממילא חסר לנו הפרסום האמיתי. ובלי פרסום אין האמונה נקבעת בעומק הלב. ומזה צמח הרפיון באמונה. לכן, כל שדרן בכל בעורמה משתלח בכל מי שהוא רוצה, ואין פה צפה, הוא מצפצף. כן? וכל הזכויות שמורות למי שנותנים את היתרים לשמוע את הרדיו הסרוח הזה. וזהו מה שכתוב באחרית הימים. והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. מה זה שכתוב ומה נפקא מינה אם יאמינו הגויים בקדוש ברוך הוא? אם לא, כתוב והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים. מה זה נפקא מינה אם ידעו הגויים או לא ידעו? הלא העיקר הוא שאצל כלל ישראל יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. אלא שבלי פרסום אין האמונה קנויה בלב קניין גמור. אם אין פרסום אז האמונה לא קנויה קניין גמור בלב. אתם שומעים? שאם עדיין כל הגויים לא מאמינים בשם יתברך כמו שאנחנו אמורים להאמין, אז אנחנו נאמין פחות. לכן צריך שיתגדל ויתקדש שמו לעיני כל הגויים, ולא יישאר מקום פנוי בכל העולם שלא יקרא בשם השם, ואז אצלנו תהיה אמונה חזקה וקנויה בלבנו. ורואים כל פעם שיש התפעלות מחדש אם שומעים שאחד מהגויים הכיר באלוקים ודיבר ואמר, ואם יש עוד אחד, ואפילו בעלי תשובה מחזקים את מי שקורא לעצמו חרדי. מה אתה אומר? ועזבת את הכל, ואתה לא זה, ואין לך יותר קשר לזה, כל הכבוד לך, אני אומר לך, חיזקת אותי, חיזקת. זאת אומרת שהאמונה רפויה מאוד מאוד מאוד, ורק עם הפרסום, כמה שיש יותר פרסום, אז היא מתחזקת ונקנית בקניין גמור מליבו של אדם. בימים נוראים בתפילות אנחנו מבקשים וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, יאמר כל אשר נשמה ואפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. מה נפקא מינה לן איכא גוי אחד באיי הים שלא יאמר אדוני אלוהי ישראל מלך? מה אכפת לנו עד שידע כל פעול ויבין כל יצור? ואם יהיה אחד באיי הים גוי שמה ולא ידע, למה צריך שכולם, כולל הגוי ההוא, למה צריך כולם? ואמר די אי איכא מישהו שאינו מכיר בקדוש ברוך הוא, יחסר לנו בהכרתנו. אתם שומעים? אחד מכל השמונה מיליארד לא מכיר בקדוש ברוך הוא, זה יחסר בהכרה שלנו. לכן צריך שידע כל פעול ויבין כל יצור. כי האמונה תלויה בפרסום. אתם רואים שאדם שיש לו קצת חלישות באמונה או מטיל ספק, כבר אדם יכול להרגיש שיש לו נדנוד הוא בעצמו באמונה מדבריו שאמר. או אם אחד אתה תגיד לו איזה דבר והוא לא יתפעל ויעשה לך ככה, אתה תחלש. זה אומר שהאמונה אצלך רפויה. כי אם אתה מרגיש שאתה מושפע ממה שאנשים מתייחסים למה שאתה מבין, מאמין ויודע, אתה מרגיש חלישות
שאתה אומר שזה לא עוזר, אתה מסביר לאנשים נבלות וטריפות והכל, ואף אחד לא אכפת לו. אתה מרגיש חולשה. אתה עדיין לא חזק באמונה. אין לך הכרה ברורה. אין לך הכרה ברורה. אבל אם אתה תתייחס אליהם כזבובים, הזבוב לא מחליש את האמונה, הוא רק מטריד. אתה צריך לסלק אותו ככה וזהו. זה זבובים. אבל אם אתה מחזיק מהם בריאים, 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 שהם כאילו אנשים עם כיפה וזה וזה, והם לא מתייחסים אליך, אז אתה מרגיש חולשה, אולי אתה לא בסדר, אולי באמת הרב צודק וכו' וכו', אז אתה עלול ליפול באמונה. אבל זבובים זה יותר קל. זבובים, הם רק מטרידים כל פעם. זהו. אם תראה אותם כזבובים, אתה מסודר. הם יטרידו אותך, אבל מה לעשות? ככה האדם צריך להתגונן מפני הפטנטים של יצר הרע. יש לו הרבה שלוחים, אבל צריך לדעת איך להתמודד איתם. איך לבטל אותם ממהותם. כי מי שעובר על התורה ולא מתרחק אפילו מן הספק, אין לו יראת שמיים. אז מה אתה מתייחס אליו בכלל? הנה מבואר מדברי הרמב"ן שבתי כנסיות הוא מקום קיבוץ רבים שיאמרו ויפרסמו בריאותיך אנחנו. ולפי מה שנתבהר, שעיקר קניין האמונה הוא על ידי פרסום, יצא לנו מזה גודל החיוב להיות נזהר להתפלל עם הציבור. אבל איזה ציבור? ציבור של יראי השם שבאים באמת לפרסם את השם, שמתפללים לאט, שאומרים מילה מילה, שהוגים את הכל נכון, שלא מדברים בשעת התפילה, שלא מזלזלים בתפילה, שמכבדים את המקום שבו נמצאים. זה ציבור שבאים לפרסם ולומר אנחנו בריאותיך. אבל אם לא כן, אז במקום לרכוש אמונה ולהתחזק בה, אז מזדלזל הכל. ועוונו גדול מנסו, כתוב בהלכה. והוא מבזה את בית מקדש מעט, והוא מזלזל בשכינה. וכאילו הוא בא לבית כינוס. לבית העם כאילו הוא בא. למתנס כאילו הוא בא. ולא לבית הכנסת. מקום שצריך להיות כינוס של צדיקים שבאים לעבוד את השם ולומר אנחנו בריאותיך. וצריך שליח ציבור שלא אוכל נבלות וטרפות. איך אפשר להתחזק באמונה אם פה דובר נבלה מתפלל נגד ההלכה? ומלבד עצם חיוב תפילה בציבור המבואר בש"ס ופוסקים, יש בזה עוד עניין נפלא, והוא הדרך לקנות אמונה שהיא תהיה קבועה בליבנו. דה מתפלל יחידי או חוץ לבית המדרש במקום שהיה יכול להתפלל בציבור ראוי, מלבד שאיבד מעלת תפילה בציבור, איבד הזדמנות קלה לקנות אמונה. וצריכים להיזהר שלא נהיה בכלל אדם בעיקר בל יבין. יש אדם שגר רחוק מפה, בעיר דרומית, ששאל אותי שאלה. לא הספקתי לענות לו, אבל הוא החליט את ההחלטה כנראה. יש לו אפשרות להתפלל בבית בנץ, או להגיע ב-50 שקלים דמי נסיעה עד לפה כדי להתפלל ולחזור. מה נכון וראוי לעשות? והוא החליט לא לבוא. אז הוא חסך 50 שקלים
ואיבד הזדמנות קלה לקנות אמונה. אז לא רק מעלה תפילה בציבור כשר, שמתפלל על פי הדין מהלכה, הוא הפסיד, אלא גם איבד הזדמנות קלה לקנות אמונה. ועל זה נאמר, אדם ביקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו. דאם לא יוציא אדם מעותיו בשביל לקנות אמונה, בשביל לזכות עד שיהיה סוף סוף מניין כמו שצריך, ויכול להגיע ולא מגיע ומעדיף להתפלל יחיד, האדם הזה לא בוטח בשם שהוא הזן ומפרנס לכל וממציא לכל אדם את מעותיו, כספו ומזונו. ולעומת זאת, הנה בית כנסת באלעד, שלא הצטבר מניין, רצו מהר מאלעד והגיעו עד לכאן בריצה כדי להתפלל במניין כשר. אשריהם שזכו להתפלל בציבור וזכו למעלת הציבור, ולא רק שקנו אמונה, גם שמעו שיעור על אמונה ומה זכו בעצם זה שבאו לכאן. רבי חנניה אומר, הנשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל לפי כוח, בוא נעם תורו מסוד שנעמוד, אדוני חופש למען סבגו יגדיל תורו ויאדיר.